ואם מנחת מרחשת קורבנך, סולת בשמן תעשה, והבאת את המנחה אשר יעשה מאלה לאדוני, והקריבה אל הכהן, והגישה אל המזבח, והרים הכהן מן המנחה את הזכרתה, והקטיר המזבח, איש ריח ניחוח לאדוני, והנותרת מן המנחה לאהרון ולבניו, קודש קדשים, מישי אדוני, כל המנחה אשר תקריבו לאדוני, לא תעשה חמץ, כי כל שאור וכל דבש, לא תקירו ממנו אישי לאדוני, קורבן ראשית, תקריבו אותם לאדוני, ולמזבח לא יעלו לריח ניחוח, וכל קורבן מנחתך, במלח תמלח, ולא תשבית מלח ברית אלוהיך מעל מנחתך. על כל קורבנך תקריב מלח, ואם תקריב מנחת ביקורים לאדוני אביב כלוי באש גרס כרמל, תקריב את מנחת ביקוריך, ונתת עליה שמן, ושמת עליה לבונה, מנחה היא, והקטיר הכהן את הזכרתה, מגרסה ומשמנה על כל לבונתה, אישה לאדוני.